שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, ואתם מוזמנים לצפות בנו דרך היוטיוב, ואו אז ללחוץ על הכפתור האדום שמופיע למטה על המסך, ותהיו מנויים אצלנו, ותהיה חברות נצח בינינו לבינכם, וגם ההפך. זהו. אני מאחל לכם הנאה, אורחנו היום, אביחי בוארון, שהוא נציג יוש ברשימת הליכוד, ואני שמח מאוד שאתה כאן, ואתה מעלה על השולחן חתיכת פצצה וחומר נפץ גדולים. אתה מספר על דוח שמסקנתו, משמעותו, אנחנו נעבוד ונטפל בו. בבקשה, אביחי. כן, דבר ראשון, אני שמח גם כן להיות כאן אלעזר, איתכם, עם הצופים. אנחנו בשנים האחרונות, מאז שגם אני תושב היישוב עמיחי, מאז שפוננו מהמונה לעמיחי, נחשפנו בעצם לבנייה מסיבית סביב היישוב שלנו. בהתחלה דובר על דרכים חקלאיות וכו', פתאום באמצע nowhere, בסתם הר טרשים קרח, הקימה הפלסטינית, מקימה בימים אלה, יישוב חדש, כאילו שכונה חדשה, ושאלנו את עצמנו איך זה יכול להיות. אנחנו מדברים על בנייה שמאוד מאוד צמודה לדופן היישוב שלנו במרחק של 50 מטר, והתחלנו לחקור ולבדוק, והתברר שמדובר בשטח B, ולכן, כיוון שמדובר בשטח B, יש לה רשות הפלסטינית סמכות אזרחית לעשות ככל שהיא רוצה בשטח ולבנות בנייה אזרחית. ואז אנחנו נבדוק מקומות נוספים אל עזר, ולהפתעתנו גילינו שמדרום לצפון, מדרום הר חברון עד לצפון השומרון, הרשות הפלסטינית בונה יישובים חדשים במעמקי השטח, ובעצם יוצרת רצף התיישבותי, נקרא לזה, או רצף אנושי אחד לכל האוכלוסייה הערבית שפזורה מדרום לצפון. אני רוצה להבין מה אתה אומר. אתה מדבר, אם כן, על שטחים שנעים מצפון הרשות למור האזור של ג'נין ודרומה, בואכה למה שנקרא שטחי C, צריך לומר, לא כל אחד יודע. B זה, נניח, לא שלנו, לא שלהם, אבל להם מותר לבנות, מין משהו כזה. C, שטחי C, זה שוב, הכל הוא במרכאות, הוא כשלנו, הם לא יכולים לבנות. אני אעשה לך את זה יותר פשוט אל עזר. הסכמי אוסלו קבעו שבשטח יש, חיכו את השטח לשלושה חלקים, A, B, C. A, יש לרשות הפלסטינית סמכות לכאורה ביטחונית וסמכות אזרחית. B, להם יש סמכות אזרחית ולישראל יש סמכות ביטחונית. ו-C, בשליטה מלאה של ישראל, גם ביטחונית וגם אזרחית. והם בונים גם בשטחי C. זה מה שאתה אומר. ישראל מנהלת את הדיון בסוג של מיקרו, בסוג של ראיית מנהרה. אנחנו כאילו מתכנסים לשטחי C שמותרים לנו, שהם כאילו שלנו, ואנחנו מתלוננים על זה שגנבו לנו ולקחו לנו וזה וזה וזה. אבל אנחנו לא רואים את תמונת המקרו, וזה מה שאנחנו ראינו כשהתחלנו להבין את השטח בהתעלם מהקווים המלאכותיים של A, B ו-C. אלא רצינו להבין מה הפלסטינאים עושים, מה הם רוצים לעשות פה. ומה שגילינו שהם עושים, זה בעצם, כמו שאמרתי, ליצור מצפון לדרום, מהפולה ועד באר שבע, ליצור רצף אנושי אחד, שבעצם פעם אחת חונק את היישובים הישראלים, וממש יושב עליהם, כמו שאצלנו בעמיחי, 50 מטר מהגדר, ופעם שנייה יוצר שליטה מוחלטת שלהם בכל גב ההר. וזה היה הדבר המדהים, וכשהצפנו את זה למקבלי החלטות, ולפוליטיקאים ולקצינים, אמרו לנו, מה, עד שאנחנו הולכים לדבר על B ו-A, בואו נדבר על C. אז אמרנו, תשמעו, אנחנו מנהלים קרב בלימה ונסיגה, אבל בעצם הם הפכו את הבנייה שהותרה להם לצורך ריבוי טבעי ולצורך גידול טבעי, וזה בסדר גמור, בשטחי B, הם הפכו את הבנייה הזאת, שהיא כאילו צורך הומניטרי, לקלף מדיני. והם בעצם בעזרתו, בעזרת זה שכאילו מותר להם לפי ההסכמים לבנות כמה שהם רוצים בשטחי A ו-B, הם בעצם קובעים עובדות בשטח ויוצרים את ה... בעצם משתלטים על מה שאנחנו קוראים להם השטחים הפתוחים, ויוצרים מציאות מדינית חדשה, שבה לישראל אין אפשרות לשלוט בגב ההר. הרי העורף הביטחוני של הכוחות הביטחוניים שפועלים ביהודה ושומרון, זה היישובים הישראליים.
ככל שהם בונים יותר קרוב לכבישים, ויותר קרוב לצירים, ויותר קרוב ליישובים, ההגמוניה שלהם, השליטה הכמעט מוחלטת שלהם בשטח, הולכת וגדלה, הולכת ומתאבה, ובסופו של דבר, ישראל לא תצליח לשלוט בשטח. לא תצליח, צהל לא יוכל לשלוט בשטח. אביחי, אני מוכרח להגיד, אם אני מסכם את מה שאתה אומר, שיש פה שני שלבים של רעה. רעה אחת, שטחי C צריכים להיות בידינו, הם לא אמורים לבנות שם. רעה אחת. ובשטחי C דומני, אינני בטוח שאני צודק, אבל דומני שמרבית היישובים היהודיים נמצאים שם. למור, זה צריך להיות מין שטחי המדינה כזה במעמד שלי, לא ברור מהו, ואין לי מושג מה יהיה בעתיד, לאף אחד אין מושג. אבל הגרוע מזה, שבהתפשטות הפלסטינית, לאורך כל הקו הזה, מצפון לדרום, היטבת להגדיר זאת, ובעיניי זה דבר מאיים, ואולי זה הדבר המאיים מכל, שבעצם נוצר קו רציף של יישוביות ערבית, התיישבות ערבית, שמחוברת מהגליל, בואך על הנגב, כולל את הנגב, ובעצם זו מעין חגורת חנק, לפחות מזרחית, למדינה. אז בוא אני אגיד לך... אם אנחנו חושבים על שומר חומות, והנה אתה מסכים איתי, אם אנחנו חושבים על שומר חומות, ועל מה שהתרחש בתוך המדינה במקומות אחרים, נראה לי שזה עסק מפחיד מאוד, הוא מאיים. אז אתה מטיף לראות את זה, אלעזר, זה קצת מצחיק ואולי קצת עצוב, כיוון שאנחנו אנשים פשוטים לכאורה, אני יוצא מנקודת הנחה שגם אתה לא ביטחוניסט גדול, וגם אני לא גדלתי בזירה הביטחונית. אנחנו באים וכמו עורכים לרגע, רואים את הפגע. עכשיו, לקחתי, הבאתי לפה יחד עם חבריי, עשרות אנשים, לרבות פוליטיקאים, ועשינו להם את הסיור פה, והראינו להם איך זה קורה בפועל, בשטח, בכמה נקודות, באזור גוי שילו, ואחד המבקרים פה היה שר המודיעין דאז, אלי כהן, ואמרתי לו, תשמע, במקום שאביחי בוארון, חסר הניסיון הביטחוני, יכתוב דוח פה, נמצא לידי של 150 עמודים, על כל מה שקורה ביהודה ושומרון, בוא אתה, שר המודיעין, משרד המודיעין, ותרימו את הכפפה ותייצרו מסמך רשמי של מדינת ישראל. ובאמת, אלי כהן הרים את הכפפה, תוך כמה ימים התייצבה אצלנו צמרת המשרד, זה היה בפברואר 21, וביוני 21, ממש בשלהי כהונתה של ממשלת נתניהו האחרונה, יצא הדוח הזה לאור, והדוח הזה קובע את הדבר הבא אלעזר, וזאת השורה הכי מצמררת בדוח הזה. הרשות הפלסטינאית חותרת ליצירת, כמו שאמרנו, רצף אנושי מצפון עד דרום, אבל הם לקחו את זה צעד אחד קדימה, במטרה להיצמד לשטחים בעלי רוב ערבי בתוך מדינת ישראל. מה זה שטחים בעלי רוב ערבי בתוך מדינת ישראל? אנחנו מדברים על המשולש, עם הגליל התחתון ובואכה הפזורה הבדואית בנגב. זאת אומרת, יש פה מערכה מתוכננת, יש פה אסטרטגיה מתוכננת של, אני קורא להם, בוא נקרא להם לצורך הדיון, ערביי ארץ ישראל. שאומרים, אנחנו רוצים, אתה יודע, בשנות ה-70, אני פותח סוגריים ברשותך, בשנות ה-70 הייתה מחלוקת גדולה מאוד בין גדולי ישראל בביטחון. משה דיין מצד אחד ויגאל אלון מצד שני. משה דיין אמר, צריך לחתוך את ההגמוניה הערבית בגב ההר, זאת אומרת ליצור יישובים ישראלים שקוטעים את הרצף בין חברון לבית לחם, בין בית לחם לרמאללה, בין רמאללה לשכם ובין שכם לג'נין, להכניס התיישבות ישראלית. ואילו יגאל אלון אמר, צריך בבקעה ליצור פרוסדור ישראלי, שיהיה פרוסדור בחוף ופרוסדור בבקעה. מה שקורה היום, שלא זה ולא זה, הרשות הפלסטינית, ערביי ארץ ישראל, הבינו את הסיטואציה הזאת, הם עמלים אסטרטגית על תפיסת השטח בגב ההר, ומי שנמצא בהר, שולט בפעתים, שולט בהר. ונוכח האסטרטגיה הפלסטינית הזאת, ישראל, אני קורא לזה, הארנב נרדם, והצב ממשיך לעבוד. הארנב הישראלי נרדם, הצב הפלסטיני המשיך לעבוד ולעבוד ולעבוד, ואנחנו מפסידים את המשחק הזה. אין היום שום, הייתה לי שיחה אתמול עם אבי דיכטר, אין היום שום גורם ישראלי שמנהל את האסטרטגיה הזאת מהצד של ישראל. טוב. שמע, הדברים קשים, מטרידים,
ואני שואל את עצמי, מי בממשלה, וזו תהיה שאלה האחרונה בעניין זה, תענה לי בקצרה בתופך, מי בממשלה לדעתך ייקח אחריות לטיפול בבעיה המאיימת מאוד? אתה יודע מה, תענה לי כבר על עוד שאלה, מאיפה המימון שלהם? זהו, אביחי, בקצרה בבקשה. אז המימון שלהם, כמו שראינו אתמול, מגיע ממדינות אירופה שרוצות להחליש, מהאיחוד האירופי שרואה יעד אסטרטגי להחליש את מדינת ישראל חד וחלק, פעם אחת. פעם שנייה, מי ייקח על זה אחריות? אני מאוד מקווה ששר הביטחון... רגע, בסעיף הראשון. מה פירוש? האיחוד כאיחוד מעביר כסף לפלסטינים על מנת שיבנו, או מדינות מסוימות? האיחוד כאיחוד, כולל מדינות מסוימות, גרמניה, בלגיה ועוד ועוד, מזרימות כספים לארגונים פלסטינאים שעושים את העבודה בשטח. גם יוצרים מבנים, אגב, בשטח אתה יכול לראות גם מבנים עם שלט של האיחוד האירופי, ופשוט התנחלויות פלסטינאיות, all over, עם אותו שלט של הכוכבים של האיחוד האירופי. אביחי, לפני שאתה עונה לי על השאלה הבאה, פשוט זמננו, אתה לא יודע כמה רצחני. יש לי בקשה אליך, לקראת שיחתנו הבאה, לא אבטר לך על השיחה הבאה, אוקיי? לקראת שיחתנו הבאה, אנא, אם אתה יכול, תראה משוטט בשטח, צלם לי שלט כזה. נעלה אותו כאן. כן, בשמחה. אני אשמח לצלם ולעבוד לך ולצופים. לעניין השאלה הבאה, אני מקווה שיואב גלנט יהיה שר הביטחון הבא, ויחד עם בנימין נתניהו וממשלת הליכוד, והממשלה הלאומית כולה, ישראל תתעשת, תגדיר אסטרטגיה ותפעל על פיה. אגב, יש פרק המלצות מאוד חשוב בדוח משרד המודיעין, אני מאוד מקווה שכך אכן יקרה, כיוון שזה מאבק כולל של ערבי ישראל. נגעת בנקודה של שומר חומות, זה גם קשור למאבק של שומר חומות. יש איזשהו אתוס פלסטיני שהיום הקובע, היום הגורלי הולך להגיע, ואנחנו 7.5 מיליון יהודים, הם 7.5 מיליון ערבים בין הירדן לים, ואנחנו מגיעים לדו-קרב. אני מקווה שישראל תתעשת ותתחיל לנהל את האירוע הזה. ואני רוצה ברשותך לסיים קצת בתקווה. משפט אחרון, כן. באווירת חג החנוכה, הממשלה הזאת גם תגדיל את ההתיישבות ביהודה ושומרון היהודית, תתפוס יותר ויותר שטחים, לא רק תבנה לגובה, אלא גם תתפוס שטח. הציונות תמיד דגלה בתפיסת שטח. תתפוס שטח, ובעזרת השם נוסיף ונתפתח, כפי שציירו לנו הנביאים בחזונה, ונראה גאולה לעם ישראל. אביחי בוארון, תודה רבה לך, ואני מודה לכם, גבירותיי ורבותיי, שהייתם איתנו. את ברכותיו בעניין חג החנוכה, אז אני מצטרף לברכות בעניין חג החנוכה. אני רק לא אומר חג שמח, כי לא נגעו כך בישראל בעבר להגיד חג שמח, אבל זה נהיה מין מנהג ישראלי, ואני אומר לכם, תהנו מהחג הזה, הוא אחד החגים הכי נפלאים שיש, ואתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב, ללחוץ על הכפתור למטה, ותהיו מנויים אצלנו. תודה רבה לכם, שלום ולהתראות.